צהריים טובים. אנחנו לאט לאט מתקרבים לבחינה כן, אני מניח אולי זה מלחיץ אתכם, אותי זה מלחיץ יותר, אני אגיד לכם מה הסיפור. הבעיה היא שאנחנו מכסים הרבה חומר בקורס הזה, והמטרה היא באמת לחשוף אתכם למגוון רחב של נושאים, בדרגות שונות של עומק, אבל כמובן שזה לא סביר שבקורס של שתי נקודות, אחר כך תצטרכו להיבחן על כזאת כמות של חומר לדעת את כל הדברים. אז מה שהחלטתי לנקוט בכמה אמצעים, דבר ראשון, הבחינה תהיה עם חומר פתוח. כלומר, אף אחד לא יצטרך ללמוד בעל פה שום דבר. אתם יכולים להביא לבחינה כל חומר מודפס שאתם רוצים. מה שאני בעיקר ממליץ זה אתם יכולים להביא את הסיכומים שלכם, אבל מה שיותר חשוב, בימים הקרובים אני אעלה את המצגות מחדש ואני אסמן בכוכביות את אותן שקופיות שנראות לי מרכזיות, את אותן שקופיות שעליהן אני עשוי לשאול בבחינה, ואז פשוט אתם יכולים להוריד את המצגות האלה, להדפיס לכם את הדפים הרלוונטיים. אני יודע, 6 או 8 בעמוד, ולהביא את זה איתכם, לכתוב על זה איזה הערות שאתם רוצים. הרעיון הוא לא, אני לא שאל שאלות לפתור בעיות מסובכות. הרעיון הוא לבדוק שפחות או יותר עקבתם אחרי מה שקרה כאן במהלך הסמסטר. כי מי שלא היה ומי שלא עקב ומי שלא ראה, מי שרואה את החומר פעם ראשונה, זה שזה, יש לו את הניירת בבחינה לא תעזור לו, אבל מי שיש לו, מי שעבר על החומר קצת וישב פה או ישב ביוטיוב או בכל מקום אחר ועבר למצגות, אלה לא היו שאלות קשות. אני חושב שיהיה משהו בסביבות 16-18 שאלות, יהיה לכם, מתוכן תצטרכו, יהיה לכם איזה 2 שאתם יכולים לא לפתור, יהיה לכם בחירה. הכל יהיו שאלות, שנייה, שאלות מה שמכונה אמריקאיות, כלומר יהיה לכם איזושהי שאלה ושאלו 4-5 תשובות ואתם תצטרכו לבחור את התשובה הנכונה. זה פחות או יותר. ושוב, החומר, אני אבחר מתוך השקופיות, השקופיות שנראות לי חשובות, אני אסמן אותם ואתם יכולים להדפיס לכם. אתם יכולים להביא לכם כל, אתם רוצים להביא ספרים, מחברות, אתם יכולים להביא מה שאתם רוצים. מחשבים לדעתי אסור להביא, לצערי, כי זה היה חוסך הרבה נייר, אבל מצד שני, אני חושב שיש עם זה בעיה להכניס לפטופים לבחינה. כן, מה הייתה השאלה? לא. אוקיי, אז אני אשתדל להכין שאלות לדוגמה, ואני אכין לכם גם רשימה של מונחים שעליהם אני עשוי להתרכז. אני בשלבים של לכתוב ולהכין את זה, אז אני עוד לא יודע בדיוק מה יהיו השאלות. גם בשבילי הקורס הזה הוא די אתגר, כי אני לומד קהל מאוד מגוון, ומצד אחד, ומצד שני, נגיד שאני לומד גנטיקה בשנה א', אז הם כולם צריכים לדעת בסוף השנה א', ב' וג'. אצלכם זה קצת יותר גמיש, אתם לא אמורים לצאת מפה גנטיקאים, אלא אזרחים או סטודנטים שנחשפו לחומר, שיודעים איך לגשת אליו, שמעו אותו, יקראו על זה בעיתון, ואז אמרו, כן, אנחנו שמענו על זה פעם, זה מתקשר לנו לכל מיני נושאים. כן. הרצאות אורח לא יהיו כלולות בבחינה. אז אותן שתי הרצאות אורח, גם של שעוסקת בגנטיקה, בצמחים, וגם ההרצאה של פרופסור פלק, שתיהן, אני לא אשאל את שתיהן. אוקיי. הנושא שאני אדבר עליו היום הוא נושא רבייה מינית, או מה שאנחנו קוראים, תכף אני אדליק לכם בחזרה את האור, פשוט חלק מהשקופיות שלי הם צילומים, והנושא למעשה אנחנו מדברים היום על סקס, ועל מדוע וכיצד. ואם אנחנו נחזור, נראה תמונה, אז למעשה אפשר להגיד שכמעט כל מה שיפה בעולם החי ובעולם הצומח, הפרחים, בגלל זה אני אביא לכם תמונות של פרחים, הנוצות, הפרפרים, כמעט כל צורה שהיא לא פונקציונלית גרדה, זה גם פונקציונלי, אז למעשה מקורה בצורך לצרכים של רבייה מינית. עכשיו אנחנו נדבר, למעשה רבייה מינית
קיימת רק ביצורים אוקריוטים. אני יכול לעשות פה קצת יותר חושך. רגע, נעשה. רגע, נעשה ככה אולי. הנה. אז רבייה מוגבלת, רבייה מינית מוגבלת לאוקריוטים. ואתם כבר בשלב הזה של הקורס אמורים לדעת מה מאפיין אוקריוטים. אז מי יכול להגיד מה המאפיינים של אוקריוטים? נכון. דבר ראשון, יש להם גרעין. גרעין למעשה פר הגדרה, זה בעלי גרעין. מה עוד יש להם? עברונים, נכון. יש להם מיטוכונדריה, עברון מאוד חשוב, יש להם כלורופלסטים אם הם צמחים, ויש להם עברונים פנימיים נוספים שמטופי ממברנות, שחלק הזכרנו קצת בהתחלה, אבל לא התעכבנו עליהם. מה עוד מאפיין, נגיד, את הגנום של אוקריוטים? איך בנויים הגנים שלהם? נכון, יש לנו משהו מכונה אינטרונים, כן, הם מקודדים, אבל זה נכון גם לפרוקריוטים. אינטרונים זה אותם קטעים בתוך גנים שהם לא מקודדים, שמסולקים בתהליך של שחבור. הם יכולים להיות רב-תאיים, לא כולם רב-תאיים, יש הרבה כאלה שהם חד-תאיים, אבל בגדול כשאנחנו מדברים, חושבים על אוקריוטים, רובם הגדול הם רב-תאיים. בניגוד לכל הפרוקריוטים וכל האחריה, למעשה כל הפרוקריוטים שהם חד-תאיים. ויש להם כרומוזומים לינאריים. בניגוד, שוב, לפרוקריוטים שלרובם יש כרומוזומים מעגליים. השאלות שנדון בהם היום, אני מצטער שזה יצא קצת כהה, אבל אני אנסה לראות. רגע. כבר שונה. הם, מדוע, מהן היתרונות של רבייה מינית בהשוואה לאלטרנטיבות, ובכלל מהן האלטרנטיבות? מה המחיר של רבייה מינית? ולעומת זאת, מהן היתרונות? ובאלה עוד דרכים אפשר להחליף מידע תורשתי. אז קודם כל נראה מהי רבייה, הנושאים למעשה, אם נחלק אותם בשלוש, אנחנו נדבר על רבייה מינית כיצד. כיצד מבחינה מנגנונית, המחיר והתועלת של רבייה מינית, שזה נושאים שהם לגמרי לגמרי לא סגורים, והנושא האחרון שאני אגע בו היום, זה הנושא של סוגים שונים של קביעת זוויג, וגם על זה נדבר ביתר בהרחבה. אז לרבייה מינית יש בעיקרון שני היבטים בסיסיים. אולי אתם רוצים, אולי יש יותר, אבל בואו תציעו. מה אנחנו צריכים בשביל רבייה מינית? בדיוק, אנחנו צריכים שני בני זוג. מה אנחנו עוד צריכים? אנחנו צריכים מערכת רבייה. עכשיו, אולי הדבר הכי בסיסי במערכת הרבייה זה מה שאנחנו מדברים על יצירה של תאי מין. אנחנו, כדי להתרבות, אנחנו צריכים תאי מין, אנחנו צריכים תאי מין שבאים חלקם ממקור של זוויג אחד, אנחנו בדרך כלל נקרא לו זכר, ושל הזוויג השני שאנחנו נקרא לו נקבה. למרות שאנחנו נתקל גם במקרים שבהם ההבחנה הזאת היא לא כל כך ברורה. על מה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות כדי ליצור תאי מין? הדבר הכי חשוב, מה? החלאה, אבל לפני שאנחנו, קודם כל אנחנו צריכים להכין אותם. מה? חלוקה, נכון. אנחנו צריכים לחלק אותם גם כדי לרבות אותם וגם כדי איזה, מה הפלואידיות של בני אדם או של רוב היצורים? בדיוק, נכון. אנחנו דיפלואידים, רוב היצורים האוקריוטים הם דיפלואידים, וכדי שאפשר יהיה, כדי שהדור הבא יישאר דיפלואידי ולא יהיה עם 4 עותקים או 8 עותקים וכן הלאה, צריך קודם כל פעם להקטין את הפלואידיות. או בתהליך שאנחנו קוראים לו מיוזה.
ומיד נדבר על מיוזה. אם אתם זוכרים את השעות הראשונות שדיברנו, את השיעורים הראשונים, שהוא, לא יודע, שלישי או רביעי, אם אני לא טועה, התחלנו כבר לדבר קצת על מיוזה, אבל לא דיברנו לעומק, לא דיברנו על המנגנון. אז במיוזה קוראים שני דברים. דבר ראשון, הכי חשוב, זה הקטנת הפלואידיות. אנחנו דיפלואידים, ואנחנו צריכים שהיצורים יהיו הפלואידים. זה ברור מה שאני אומר? אם המונח הזה לא ברור? טוב, יש לנו, מכל עותק של כרומוזום, יש לנו שני כרומוזומים. כרומוזום אחד שקיבלנו מאמא ואחד שקיבלנו מאבא. אבל אנחנו רוצים להוריש רק אחד מהם הלאה, לכל אחד מהצאצאים שלנו, ולכן המצב שהדיפלואיד, די זה שניים, אנחנו צריכים להפוך את זה להפלואיד, למעשה לחצי. זה למעשה לא חצי, זה לאחד. ואתם מיד תראו איך זה מתבצע. דבר נורא חשוב שני שמתרחש במיוזה, זה תהליך של רקומבינציה. וזה כדי ליצור מגוון חדש של תכונות. וגם על זה אנחנו נרחיב. בסופו של דבר כמובן צריך, כמו שהתלמידה אמרה כאן, לחבר את התאים ביחד. תהליך שאנחנו מכנים אותו הפריה. אז בואו נראה איך אפשר לחלק תאים. למעשה מה שאנחנו רואים כרגע זה חלוקה של תא, של כל תא, לא תא מין, ובתהליך שמכונה מיטוזה. אני מקווה שבעוד שבועיים אני אדבר על זה ביתר רחבה. אתם יכולים לראות למעלה יש לנו פה תא, והתא הזה מכפיל את כמות ה-DNA שלו, על הכפלה כבר דיברנו לא מעט. אחר כך, התא הזה, אחרי שהוא הכפיל את ה-DNA שלו, כלומר כל קרומטידה הפכה להיות שתיים, קיבלנו קרומוזומים כפולים, התא מחלק אותם לשני תאי בת. בתהליך פשוט של חלוקת תא, ואנחנו נרחיב על זה קצת מבחינת מנגנונית בעוד שבועיים. זאת היא חלוקת תא רגילה, זה תא, כל תא בגוף שלנו מתחלק בצורה הזאת, כל תא חוץ מתאי המין. כי מה שאתם יכולים לראות, אם זה התא המוצא שלנו ואלה תאי הבת, לכל אחד מתאי הבת האלה יש בדיוק את אותה פלואידיות, את אותו מספר קרומוזומים, כמו שהיה פה בתא האם. לכן זה לא שימושי לצורך תאי הבת, ליצור תאי בת שהם תאי מין, אנחנו צריכים לעשות תהליך שהוא קצת יותר מורכב, ומוכנה מיוזה. במיוזה למעשה יש לנו שתי חלוקות עוקבות. החלוקה הראשונה, אתם יכולים לראות, החלוקה הראשונה מחלקת את שני הקרומוזומים ההומולוגיים, ואחר כך, תכף נראה את זה בסרט, זה יהיה יותר בולט, אבל בקיצור יש לנו פה, בחלוקה הראשונה אנחנו מקבלים מצב שבו שני הקרומוזומים ההומולוגיים, אתם זוכרים, הומולוגיים הם לא זהים. הם קודם יעשו את ההכפלה הרגילה, כמו שאתם רואים פה למעלה, בדיוק כמו במיטוזה, וכל קרומוזום הפך כל קרומטידה עברה הכפלה. עכשיו, הכפלה של קרומטידה היא למעשה הכפלה למשהו שהוא זהה לחלוטין, כי זה תהליך רגיל של רפליקציה. אבל בכל תא יש לנו שני עותקים של כל קרומוזום. יש לנו קרומוזום אחד אדום ואחד שחור. האדום בא מהאימא נגיד, והשחור בא מהאבא. והקרומוזומים האלה הם מאוד דומים אחד לשני, אבל הם לא זהים. למשל, על אחד מהם יכולה להיות תכונה לעיניים חומות, ועל השני לעיניים כחולות. על אחד מהם יכול להיות תכונה לצבע פרח סגול, ועל השני לבן. אבל בגדול הרצפים שלהם הם מאוד דומים. הם מספיק דומים כדי שהקרומוזומים האלה יוכלו למעשה לעבור תהליך של מין הדבקה אחד לשני. על ידי זיווג בסיסים, על ידי זה שהם מאוד מאוד דומים. זאת אומרת, זה לא בדיוק זיווג בסיסים, אבל הם פשוט מזהים אחד את השני. ואז קורה תהליך מאוד מעניין. התהליך שאתם יכולים לראות כאן, ואנחנו נראה את זה בסרט בצורה יותר בולטת, למעשה הם יכולים להחליף מקטעים ביניהם. והחלפת המקטעים ביניהם היא התהליך שמכונה רקומבינציה. אנחנו נראה את זה בסרט בצורה יותר בולטת, אבל החלפת הקטעים פה, אתם יכולים לראות שחור הולך לאדום, אדום הולך לשחור, זה יוצר מצב שבסופו של דבר אנחנו נקבל ארבעה תאים שכל אחד מהם יהיה שונה. אף אחד מהם לא יהיה אותו דבר. ולכן כל אחד מהילדים שלנו הוא שונה.
ולמעשה כל אחד מהילדים שיהיה לנו אי פעם יהיה שונה אחד מהשני, חוץ מתאומים זהים. אז, טוב, אז זה היה התהליך הראשון, אז יש לנו פה הפרדה, ואז יש לנו תהליך נוסף של הפרדה נוספת. ובסופו של דבר אנחנו מקבלים מכל תא מקורי ארבעה תאים. בואו נראה את זה בסרט ואחר כך ניגש לשאלות. בואו נראה. הנה, יש לנו את השלב של ההכפלה. ועכשיו יש לנו שני קרומוזומים הומולוגיים, תראו, הם מתחברים ביחד והם עושים תהליך של רקומבינציה. זאת החלוקה המיוטית הראשונה. קיבלנו שני תאים, וכל אחד מהם יש שני, במקרה הזה שני קרומוזומים, כל אחד יש שתי קרומטידות, ועכשיו למעשה החלוקה השנייה היא כמו חלוקה מיטוטית רגילה. מפרידים את הקרומטידות האחיות, ועכשיו יש לנו ארבעה תאי בת. זה תהליך מסובך, ואני לא מצפה שתדעו אותו, שתבינו אותו ממה שעכשיו הסברתי, אבל בגדול הרעיון הוא שאנחנו מקבלים פה מצב שתא אחד התחלק לארבעה תאים, ביצע שתי חלוקות אחרי הכפלה אחת בלבד. ולכן אנחנו מקבלים, אם אנחנו נסתכל על זה פה, ארבעה תאים, וכל אחד מהתאים האלה שונה. וכל אחד מהתאים האלה כרגע מכיל עותק אחד בלבד של כל קרומוזום. לא כמו שאנחנו בדרך כלל מכילים שני עותקים. עכשיו, אם נגיד אנחנו ניקח שני תאים כאלה ונחבר אותם ביחד חזרה, אנחנו יכולים לקבל מצב של חזרה, של ללכת חזרה למעלה. זה למעשה תהליך של ההפריה, תהליך של ההתחברות בחזרה. כמובן שבדרך כלל אנחנו לא מקבלים מצב ששתי תאמין שנוצרו מאותו תא יתאחו בחזרה ויפרו אחד את השני, אבל זה רק דוגמה. אולי אני אראה לכם עוד פעם את הסרט, הסרט גם יהיה באתר, אבל בכל זאת הוא די, הוא מראה את זה מאוד יפה. זיווג רקומבינציה. חלוקה, יצירת הכישור שעליו נדבר בשבוע האחרון, וחלוקה מיטוטית, מיוטית ראשונה. ועכשיו אנחנו מקבלים את שני תאי הבת, והם מתחלקים פעם נוספת. עכשיו, למעשה, אני לא אדבר קצת כל כך לעומק על איך נוצרים תאי מין בבני אדם, כי זה נושא ענק בפני עצמו, אבל אם אני אסתכל רגע פה, אני בכל זאת יש, אצל הזכר, אצל גברים, התהליך הזה מתרחש כל הזמן, מתרחש כל הזמן בערך מתהליך, מהשלב של בגרות מינית, ונוצרים מספר מאוד מאוד גדול, מאות מיליונים של תאים חדשים כל יום. אצל הנשים, אצל נקבות, התהליך הוא קצת שונה. למעשה נקבה נולדת עם כל תאי, עם כל הביציות שאי פעם יהיו לה, ולא בשלב שהם עברו הבשלה. וכל חודש, החל משלב הבגרות המינית, ביצית אחת עוברת הבשלה. עכשיו, השאלה החשובה היא שהנקודה המעניינת היא שהם, למעשה התאים נמצאים בשלב הזה, הם עצורים אי שם באמצע המיוזה. כלומר, אחת הנקודות המעניינות שנדבר עליהן, כשנדבר קצת על אברציות קרומוזומליות, אנחנו ננסה להבין למה זה קורה, אבל אני מראה לכם כבר במיוזה, התאים בנקבה נעצרים, אני לא זוכר בדיוק באיזה שלב, משהו באחד השלבים האלה, והם עצורים בשלב הזה במשך עשרות שנים. ולכן, בשלבים מסוימים, בשלב מסוים, הביציות האלה, בחלקן הן מתחילות לצבור אברציות קרומוזומליות. אבל זה אני אדבר, אני חושב ששבוע הבא. כן. אוקיי. כל קרומוזום אחרי הכפלה מורכב משתי קרומטידות. אחרי שתא התחלק, אז למעשה יש לנו רק קרומטידות. אחרי שלב ההכפלה, יש לנו שתי קרומטידות.
אבל הקרומוזום יכול להיות מורכב מקרומטידה אחת או משתי קרומטידות. כן. יש ארבע, ארבע תאים שונים, נכון, עכשיו זה לא כרומוזום אחד, זה אחד מכל סוג. זאת אומרת, לנו יש 23, אצלנו יהיו 23 כרומוזומים בכל תא, בכל תא כזה. יש, אני יודע, בדרוזופילה היו 4 או 5. לא, כי הדוגמה בסרטון הראתה לגבי, כאילו... לגבי שניים, שם זה רק שניים. נכון, שניים. אצלנו זה 23, יש יצורים שיש להם 200, ויש יצורים שיש להם, אני יודע, 3 או 4. נכון. אוקיי. הדבר הבא שאנחנו צריכים ברביעה מינית זה איחוי בין תאים. התאים, תאי המין השונים צריכים להתאחות אחד עם השני. אני אתן לכם את הדוגמה הכי פשוטה. זה שמר הנצה, ייצור חד תאי. גם הייצור החד תאי הזה יש לו חיי מין. אמנם אנחנו לא קוראים לו זכר ונקבה, אלא קוראים לו A ואלפא. אבל איך הם קוראים אחד לשני, את שמות החיבה שלהם אנחנו לא יודעים, אבל מה דומה זה שמה שחשוב פה זה שלמעשה יש לנו פה שני תאי המין הם זהים. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להסתכל על אחד מהם ולהגיד זה זכר וזה נקבה, זה A וזה אלפא, יש להם מאפיינים, אפשר ברמה המולקולרית, אבל בסופו של דבר אנחנו מקבלים פה את ההתאחות ביחד, ואנחנו מקבלים תא דיפלואידי, שאותו תא דיפלואידי יכול לעבור לעשות מחזור זור חדש של מיוזה ולהפוך עוד פעם לתא הפלואידי. למעשה תאי שמר, אם אנחנו מסתכלים עליהם, הם לא כל כך, אנחנו לא יכולים לדעת אם הם דיפלואידים או הפלואידים. אצלנו אנחנו יכולים לדעת, השלב ההפלואידי אצלנו נראה מאוד ספציפי, הוא מאוד, הוא או תאי זרע או ביציות, והשלב הדיפלואידי זה מה שאנחנו פה עכשיו, אבל חוץ מהשלב ההפלואידי שנמצא אצלנו באברי המין, אבל בשמר למעשה אין לנו, סליחה, אין הבדל משמעותי, הם נראים די דומה גם כשהם דיפלואידים וגם כשהם הפלואידים. אז, אבל זה, זה אולי דוגמה פחות טיפוסית, לפחות לפי מה שאנחנו מכירים, כי ביצורים רב-תאיים לרוב שני תאי המין הם מאוד מאוד שונים אחד מהשני. לרוב תאי הזרע שבאים מהזכר הם מאוד קטנים, והביציות בדרך כלל הרבה יותר גדולות. פה אני אראה לכם דוגמה קצת, יש פה סטייה מהמצב הנורמלי, יש, זה סוג של זבוב, קרוב משפחה של הדרוזופילה שמשמשת לצורכי מחקר, זה סוג אחר של דרוזופילה, ומה שאתם יכולים לראות, מה שאתם יכולים לראות כאן זה את הזבוב, וכל אחד מהדברים, הכדורי צמר האלה, זה תא זרע. התא זרע הזה יש זנב באורך 6 סנטימטר. כל הזבוב הזה הוא אולי מילימטר או שניים באורך. זה דוגמה ממש סטייה מטורפת מהמצב הנורמלי, שתאי הזרע הם מאוד גדולים. בדרך כלל תאי הזרע הרבה יותר קטנים. בדרך כלל הם גם צריכים להגיע למטרה שלכם, ובסרט הבא אתם תראו תהליך של הפריה. מה שאתם יכולים לראות כאן, זה ביציות. אני כבר לא זוכר של מה זה, אני מניח שזה של, אני חושב שזה של קיפוד הים, אבל זה לא ממש עקרוני. רגע, איפה... רגע, לא, סליחה. נו, היה לנו עוד פעם. איפה החץ? הנה. נעלם לי אחרי. אוקיי, סליחה, זהו. מה שאתם יכולים לראות כאן זה את הביציות, בשלב מסוים שאני אגיד לכם מה, הוסיפו לביציות האלה תאי זרע. הקיפודי ים זה די פשוט, מוציאים להם את זה מלמטה. אתם תכף תראו, זה כשהכל יזדעזע, זה קורה משהו פשוט כי הוא מזיז את זה. הנה זהו, נראה לי שעכשיו הוא טפטף פנימה. תאי הזרע, ואתם יכולים לראות המון המון תאי זרע קטנים שהם מתרוצצים מסביב, ובאיזשהו שלב, אחד מהם יחדור. עכשיו, אחת הנקודות הכי חשובות היא שרק אחד יחדור, כי אם יחדרו יותר, יהיה לנו בלגן. אבל השאלה איך מונעים מכל אלה לחדור ברגע שאחד נכנס, ולשם כך התפתחו מנגנונים מאוד מורכבים, שחלקם אפשר יהיה אפילו לראות פה בסרט.
הנה, אתם יכולים לראות, פתאום צומחת לה פה איזושהי שכבה חיצונית. והשכבה החיצונית הזאת למעשה מונעת מכל האחרים להיכנס. הנה, אתם רואים ממש זה מופרד, זה מין, קוראים לזה, לא משנה איך קוראים לזה, קוראים לזה זונה פליוסידה, אבל זה לא מה שמשנה, מה שמשנה זה שלמעשה עכשיו הביצית מוגנת, שום דבר אחר כבר לא יכול להפרות אותה. אף אחד מהתאים אחרים, הם כבר לא יכולים זה, אתם יכולים לראות, זה קרה לכל האחרים, זה קורה מאוד מהר, זה חייב לקרות מהר, כי אם זה לא יקרה מהר, אז אנחנו נקבל מצב של הפריה של מספר תאי זרע במכה אחת. בעיקרון אפשר, אני לא יודע אם פה ממש רואים את זה בתנאים האלה, זה תנאים קצת קשים לראות את זה, אבל אפשר, יש, אני חושב שאפשר, אני אחפש לכם אולי סרט שבו יש את זה. מה שאני אראה לכם מהסרט הבא, הנה פה זה אולי אחד שעוד לא הופרה. הסרט הבא הוא למעשה אנימציה, הוא קצת יותר ארוך. מה שראינו בסרט הזה, בצורה די דרמטית, ראינו את התהליך שתאי הזרע עוברים מתהליך החדירה עד לתהליך שהם למעשה מפרי, עד שאחד מפרי. זה מראה, הם מדגישים את האובדן הגדול במהלך הדרך. ובאמת אחד יש נושא שקרוי תחרות בין תאי הזרע או sperm competition, שיש תחרות בין תאי הזרע השונים אם מגיע. עכשיו זה חשוב במיוחד ביצורים שבהם במקרה שהנקבה מזדווגת עם יותר מזכר אחד, מה שקורה ברוב היצורים, ברוב העולם החי. עכשיו, מה שאנחנו גם יכולים, ראינו שם, זה את השינויים הגדולים. התא הזרע עצמו הוא מערכת מאוד מאוד חסכונית. כל מה שהיא צריכה זה, היא צריכה מנוע, היא צריכה את החומר התורשתי והיא צריכה עברונים מסוימים שמאפשרים לחדירה. אבל, וחוץ מזה אין שם כמעט שום דבר. לא רק שאין כמעט שום דבר, אלא בדרך כלל, אתם זוכרים, למדנו על איך ה-DNA הרוז בדרך כלל, הקרומטין. הקרומטין בתא הזרע הרוז בצורה לגמרי אחרת. הוא הרוז עם חלבונים אחרים, אין שם היסטונים. ובקיצור יש בו מבנה הרבה יותר, מבנה שהוא מאוד מאוד מתמחה לצורך התהליך של ההגעה וההפריה עצמו. טוב, אני לא יכול להרחיב על זה במסגרת הקורס הנוכחי, אבל יש לי קורס שלם שאני מלמד על הנושאים האלה בגבעת רם, אבל השאלה הבאה שאנחנו רוצים לשאול זה מדוע, טוב, אם אנחנו מסתכלים על פרחים כבר כל הזמן, פרחים למעשה הם איברי המין של הצמחים, אז במה שאתם יכולים לראות פה, על האבקנים, זה למעשה תאי האבקה, ופה אתם יכולים לראות את הצלקת, שעליה תאי האבקה אמורים לנחות, וההפריה למעשה מתבצעת כאן. עכשיו, בעוד בעולם החי, כמעט כל תאי הזרע הם תאים ניידים, בצמחים, תאי המעשה הגמטות הזכריות, תאי המין הזכריים, הם לא ניידים, אבל הם צונחים פה ומצמיחים מין צינור מאוד מאוד ארוך שדרכו עובר החומר התורשתי עד לביצית. הצינור הזה יכול להיות באורך מספר סנטימטרים אפילו, וזה לא נעשה על ידי זה שהתא עצמו זוחל או שוחה, אלא על ידי זה שהוא מגדל את מה שמכונה נחשון, והנחשון דרכו זה החומר התורשתי עובר. כן, ודאי. החלק בשחור לבן, נכון, זו שאלה מצוינת. זה מתאר מצב אחרי שהתא הזרע חדר לביצית, למעשה אחרי שלב ההפריה, אז הם מראים שם את הגרעין הזכרי שנכנס, שהוא עובר תהליך של פתיחה. אני אמרתי שהקרומטין שם לא ארוז עם היסטונים בצורה רגילה, אלא הוא ארוז בצורה שונה, וברגע שהוא נכנס, אז הוא עובר תהליכים שהופכים אותו, שמאפשרים לו למעשה להתאחות עם הגרעין השני.
מה שאולי לא שמתם לב, למעשה, ממש במקביל לפתיחה הזאת, לחלק השחור לבן הראשון, גם הגרעין הנקבי עובר תהליך נוסף של חלוקה. למעשה, החלוקה המיוטית השנייה מתרחשת ממש בשלב הזה, מיד עם ההפריה, וחצי למעשה נפלט החוצה. אותו חלק שהוא לא ישמש להפריה, שלא ישמש, שממנו לא יגדל העובר. עוד דבר שראיתם שם, למעשה ראיתם את הכישור וקרומוזומים, זה דברים שאנחנו נדבר עליהם כשנדבר על מיטוזה בעוד שבועיים. אז השאלה שאנחנו, אולי ממה שהצלחתם להתרשם עד עכשיו, שמדובר במנגנון מאוד מסובך. המנגנון מורכב, ואנחנו רוצים לשאול למה בכלל אנחנו צריכים להתרבות רבייה מינית. זאת שאלה שהיא בכלל לא, התשובה עליה היא בכלל לא טריוויאלית. למעשה זאת נחשבת המלכה של השאלות האבולוציונית. אנשים מתחבטים בשאלה הזאת מזה יותר מ-100 שנה, ואני לא חושב שיש תשובה חד משמעית שמקובלת על כולם. אז אולי נראה קודם כל מה המחיר של רבייה מינית. אז מי יכול להביא לנו דוגמאות? מה המחיר? מה העלות של רבייה מינית? צריך הרבה אנרגיה, נכון? עוד דברים נוספים? צריך למצוא בן זוג, בדיוק. זה לא דבר טריוויאלי, והרבה מקרים זה דבר די מסובך, צריך למצוא אותו, צריך לחזר אחריו, צריך לשמור שהוא לא יברח, צריך לעשות כל מיני דברים. וזה בהחלט נקודה חשובה. עוד נקודות? למה זה בעייתי? נכון, זה לא בטוח שהתהליך יצליח. השאלה היא גם מה בדיוק הצלחה. אז אולי הדבר ראשון, קודם כל זה לא יעיל. זה לא יעיל בגלל שאם ניקח נגיד מצב של נשווה את פה, האדום זה נקבה, כחול זה זכר, אנחנו משווים. הנקבה הזאת מסוגלת להתרבות בצורה בלי זכר, היא לא צריכה זכר, היא יכולה להתרבות. נגיד שבדור הבא יכולים להיות לה שני צאצאים, שזה בערך מה שהיא יכולה לעשות, דוגמה. גם פה יהיו לנו שני צאצאים, נכון? ואנחנו מניחים שחצי מהם יהיו זכרים. עכשיו, מה יהיה בדור הבא? בדור הבא, לשתי נקבות האלה יהיו 4 צאצאים. כמה נקבות יצא לנו פה? יהיה לנו פה עוד פעם רק נקבה אחת. נקבה וזכר. עוד, נמשיך. כן. איך? הזוג הזה, מה? הזוג הזה, הנקבה הזאת מסוגלת לייצר שני צאצאים. במקרה הזה היא צריכה בשביל זה זכר, והנה יש לה שני צאצאים. אנחנו מניחים שהסבירות היא שפחות או יותר חצי יהיו זכרים, חצי יהיו נקבות. יש לנו שניים, יש לנו זכר ונקבה. עכשיו אנחנו ניקח עוד פעם, הזוג הזה, נתעלם רגע מהעניין של נישואי קרובים. סתם הזוג, יש לנו פה עוד זוג. הזוג הזה, גם לא היו שני צאצאים. וכן הלאה. זאת אומרת, זו דוגמה קיצונית. הרי בדרך כלל לרוב היצורים יש יותר משני צאצאים. אבל אם היו רק שני צאצאים, במצב כזה, אז למעשה הנקבה הזאת שהייתה מבזבזת, הייתה בדיוק יכולה לשמר על המצב שלה לכל אורך הדורות. אם לי היו שני ילדים ולכל אחד, במקרה הזה, אז למעשה אנחנו מקבלים את המצב של השימור. נכון שכל אחד מהם יכול להיפרד, וזה כבר נקודה אחרת, אבל בעיקרון אנחנו מקבלים מצב, מבחינת הנקבה זה מה שקורה לה. לעומת זאת, פה היא יכולה ליצור הרבה יותר. גם אם לא נסתכל על זה בצורה היחסית מסובכת הזאת, בצורה יותר פשוטה. ברור שאם צריך רק פרט אחד, אז זה יותר חסכוני מאשר שני פרטים. במקום לחפש בן זוג ולעשות כל מיני דברים, למעשה הדבר הזה יכול להתחלק מבלי שהוא צריך, היצור הזה יכול להתחלק מבלי שהוא צריך טובות מאף אחד אחר. אז אמרנו שזה לא יעיל. עכשיו, דבר שני, אנחנו צריכים מנגנונים, כן.
איך היא מתרבה אם אין הזכר? יש יצורים, בוא נגיד שבאופן תיאורטי, נגיד יש יצורים, ואנחנו לא רק תיאורטי, יש יצורים שמתרבים רבייה לא מינית. נגיד חיידקים. החיידק מתחלק, מתחלק לשניים, מתחלק לארבע וכן הלאה, הוא לא צריך זכר. ויש גם יצורים, אפילו יצורים רב-תאיים ויצורים אפילו חולייתנים שיכולים להתרבות רבייה שהיא לא רבייה מינית. רק בתהליכים מסוימים. בני אדם לא יכולים להתרבות רבייה לא מינית. יש חד הורי, אבל זה סיפור אחר. עכשיו, אנחנו צריכים מנגנונים מיוחדים ליצירת תאי מין ולהפריה. ראיתם כמה זה מסובך. והמנגנונים האלה צריכים לעבור תהליכים של סלקציה, וצריך להשקיע בהם אנרגיה, צריך להשקיע בהם הרבה מאוד התפתחות אבולוציונית ותחרות אבולוציונית, כי מי שמפרה יותר טוב הוא יתרבה. וכל אלה מנגנונים שבעיקרון, אם לא היה לנו רבייה מינית, הם היו מיותרים. זאת אומרת, היה אפשר לעשות סלקציות לדברים על בסיס של דברים אחרים. הדבר הבא שהופך את זה לעוד יותר מסובך, אנחנו ברקומבינציה. יש את היה פעם מחזאי אירי שקראו לו ג'ורג' ברנרד שואו, והוא כתב כל מיני מחזות, הוא נחשב מאוד מצליח, ויום אחד בא אליו רקדנית צעירה ויפה, אמרה, אנחנו צריכים שיהיו לנו ילדים, הילדים יהיו יפים כמוני וחכמים כמוך. והוא אמר, ומה אם הם יהיו טיפשים כמוך ויפים ומכוערים כמוני? אז זה בדיוק אחת הבעיות, שנגיד שסוף סוף מישהו פעם הצליח, נוצר איזשהו צירוף מוצלח, בדור הבא, הצירוף המוצלח הזה ילך לאיבוד. יש סיפור שמישהו הקים בנק זרע של חתני פרס נובל. ובאו לאחד מהם וביקשו ממנו תרומה, אז הוא אמר, אבל אתם, הילדים שלי לא כאלה מוצלחים, תלכו להורים שלי, לאבא שלי, שהוא היה סנדלר, ולאמא שלי שהייתה עקרת בית, הנה, לנו נולד ילד נורא מוצלח, אני זה, אבל הילדים שלי הם לא כאלה מוצלחים. לכן, בכל רקומבינציה, למעשה אנחנו יכולים לאבד חזרה תכונות צירופים מוצלחים. כן. נכון, אבל נגיד שנוצר צירוף מוצלח ומעכשיו הוא מתחיל להתרבות ברבייה המינית. וראינו, אפשר להסתכל על זה אולי בשקופית הזאת, זה היה מאוד בולט, נגיד שהפרט הזה, או אחד הפרטים פה, פתאום קרה בו מוטציה, ובהרבה יצורים לא צריך יותר מדי, והמוטציה הזאת גורמת לו להפסיק להתרבות בצורה מינית, ולהתחיל להתרבות רבייה המינית. והוא יכול מאוד מאוד להצליח, הוא יכול מבחינת הכמות צאצאים שלו, ראינו, הכמות צאצאים תהיה יותר גדולה, הוא לא צריך להתחיל להתעסק עם זכר, הוא לא צריך כל מיני דברים, ויש יצורים כאלה. והשאלה הגדולה היא למה זה לא קורה? זה קורה, אבל זה לא קורה, זה קורה בצורה יחסית מאוד מוגבלת. אז זה נכון, אנחנו מסתכלים, צריך להסתכל בכל מיני רמות, ברמה של אוכלוסייה, ברמה של הפרט, ברמה של גנום, ולכן הדברים הם קצת מסובכים. נושא נוסף כמובן זה ההתנהגותי, בשביל לצאת ולחזר אתה צריך להשקיע אנרגיה, אתה צריך, אתה מסתכן, אם היית יושב בבית ומתחלק אז לא היית מסתכן בלהידרס ברחוב, או לא היית צריך לבזבז כסף בפאב, או במקרה, אני אתן לכם דוגמה יותר קיצונית, בסרט הזה, אם ככה ראינו שזה דורש בהחלט השקעה, ואם לא, אם כל הסיבות הנוספות, הסיבות האלה הן לא מספיק בעייתיות, אז למעשה יש לנו גם בעיה של דילול הגנום, זה קצת קשור לרקומבינציה, למעשה כל הורה מעביר רק 50% מהגנום שלו לצאצאים. לעומת זאת, יצור שמתרבה רבייה א-מינית יכול להעביר את כל הצאצאים, את כל הגנום שלו כמו שהוא. אז אחת הסיבות שתמיד העלו, למה אנחנו צריכים את זה, זה שונות גנטית. למה אנחנו צריכים שונות גנטית? להסתגלות. זה חיוני לאבולוציה. אם לא היה שונות גנטית, אז אנחנו עדיין היינו חיידקים. עכשיו, איך אנחנו יכולים ליצור שונות גנטית? יש למעשה שלוש צורות שאפשר ליצור שונות גנטית. מה הדרך הכי בסיסית שנוצרת שונות גנטית? גם לא כל החיידקים אותו דבר, נכון?
מה? מוטציות, בדיוק. מוטציות עושות שינוי גנטי. הדבר השני, נו, אנחנו מדברים היום, רבייה מינית. והאפשרות השלישית, תנסו לחשוב על אפשרות, אולי לא, אני חושב שלא הזכרנו אותה, אבל תנסו לחשוב איך עוד אפשר ליצור שונות גנטית. מבלי ליצור מוטציות ברצף ב-DNA שיש לך, מבלי לקבל DNA מייצור אחר, מי לצרף את ה-DNA שלך ברבייה מינית, איך עוד אפשר להעביר תכונות? הדרך הנוספת היא מה שמכונה מעבר אופקי של גנים, או בשפה אחרת horizontal gene transfer. מעבר אופקי של גנים הוא מצב שבו גנים או חלקים של הגנום עוברים בין יצורים שונים שלא ברבייה מינית. למשל חיידקים, כבר הזכרנו את החיידקים בבית חולים שצוברים כל מיני מוטציות, צוברים כל מיני עמידויות, הם לא צוברים את העמידויות האלה יש מעין, הם צוברים את העמידויות כי הם קולטים גנים לעמידות מחיידקים אחרים. הם יכולים לקלוט את זה מהסביבה. למשל חיידק מת, משחרר את ה-DNA שלו, וחיידקים אחרים קולטים את ה-DNA. עכשיו, זה אופייני לחיידקים. כן, אני אסביר את זה שוב. ה-DNA הוא למעשה, ה-DNA הוא חומר יציב מאוד, כבר ראינו שבוע שעבר, אפשר לעשות DNA, לקבוע את ה-DNA של הנאנדרטל, הוא חומר יחסית יציב, ותאים יכולים לקלוט את ה-DNA, וה-DNA יכול להיכנס אל תוכם בצורה שלא בדרך של הפריה. למשל, שני חיידק אחד מת, אולי אתם זוכרים מה היה את השיעור שדיברנו על טרנספורמציה, לשיעור של הניסוי של גריפית, שבו הוכיחו שה-DNA הוא החומר התורשתי. ירבבו חיידקים מתים, עמידים, מול, או קטלנים, עם חיידקים חיים, וה-DNA נכנס וגרם להם להפוך להיות עמידים. אוקיי, עד לא מזמן חשבו שזה אפשרי רק בפרוקריוטים, מסתבר שגם אוקריוטים יכולים לעשות את זה. וזה די מוזר, זאת אומרת, בהתחלה חשבו שזה לא יהיה כל כך אפשרי, מסתבר שאוקריוטים, זה קורה לא מעט באוקריוטים. למשל, סתם דוגמה, הרבה מהדגים מתרבים בים, והם לא עושים הפריה פנימית. ברגע שההפריה החיצונית בתוך מים, אז הביצית או תאי הזרע יכולים לקלוט DNA מהסביבה, וזה יכול להשתלב בתוך הגנום. זו תופעה יחסית נדירה, אבל זה קורה. זה יכול לקרות גם בצורה אחרת. אולי הדרך הכי מוכרת לכם, זה בכל אחד מהתאים שלנו יש מיטוכונדריה. המיטוכונדריה במקור הייתה חיידק. החיידק הזה העביר בהדרגה את כל הגנים שלו, כמעט את כל הגנים שלו, לתוך הגרעין. וזה למעשה מעבר של גנים מחיידק ליצור אוקריוטי. והתופעה הזאת היא תופעה די נרחבת, היא תופעה די מדהימה. למשל בחיידקים, אנחנו מדברים על מין, אבל יש מגוון עצום של גנומים לאותו המין. אבל גם ביצורים אוקריוטיים יש מעבר של גנים בצורה כזאת. אבל זה, בוא נגיד שזה בדרך כלל יוצא מן הכלל בהשוואה לרבייה מינית. בעיקרון, אם נגיד יש בתוך הביצית חיידק, או אנחנו מכניסים DNA לתוך הביצית, זה דברים שעושים כל הזמן, למשל עושים עכברים טרנסגנים, לוקחים ביצית של עכבר, או ביצית מופרית, מזריקים לתוך ה-DNA, ה-DNA נכנס. עכשיו, בדרך כלל הסביבה שבה הפריה מתבצעת היא סביבה מוגנת, אין שם ה-DNA. וגם אם ייכנס DNA של חיידק, לרוב ה-DNA הזה לא יתבטא. אבל נגיד וירוסים יכולים להיכנס, כל מיני דברים יכולים להיכנס, בהחלט. אם ככה, למעשה חוקרי אבולוציה הסכימו שרבייה מינית היא הכרחית, אבל הם לא מסכימים למה. למה היא הכרחית? הכרחית לפי למעשה, לפי התוצאות. אין כמעט אף קבוצה, קבוצה של יצורים אוקריוטיים, שמתרבה רבייה לא מינית לאורך זמן.
יש מצבים שבאופן חלקי, למשל חלק מהפרחים מתרבים על ידי רבייה לא מינית, חלק מהצמחים, ויש כל מיני תופעות, אבל בכל המקרים, כמעט בכל המקרים האלה, או שזה משהו שהולך ונעלם מבחינה אבולוציונית, או שזה משהו שהוא קורה במקביל לרבייה, לא, לרבייה מינית. למשל, אולי אני אדגים לכם פה. יש יצורים שיכולים לעבור ממצב של רבייה מינית לרבייה א-מינית, יכולים שחלק מהפרטים מתנהגים ככה וחלק אחרת, אבל בסך הכל הרבייה המינית היא חיונית לשימור ולאבולוציה, לשימור הקבוצות וגם לאבולוציה. ואני אביא לכם עכשיו את אחת התיאוריות שהיא מבחינתי יחסית משכנעת, ולמה אנחנו צריכים. בואו נסתכל על הדבר, הקופסה הכחולה הזאת, נגיד שזה קרומוזום. ואנחנו נסתכל, יש פה, כל הזמן יש מוטציות. מוטציות זה תהליך שהוא קורה בצורה סטוכסטית כל הזמן, בצורה אקראית כל הזמן. אתם יכולים לתאר לעצמכם שרוב המוטציות הן שליליות. נגיד, אם כל מיני דברים, אם יש לכם מכונית וכל מיני דברים קורים למכונית, הסיכוי שמשהו שיקרה, שהיא פתאום המכונית תיסע יותר טוב, הוא יותר קטן בהרבה, מאשר שהמכונית תתקע בצד הכביש. לכן, בדרך כלל, כשיש מנגנון שעובד, הסיכוי שהוא יתקלקל יותר גדול מאשר שהוא ישתפר. אז בואו נגיד שיש לנו פה, הנה זה מוטציה מזיקה, מוטציה מזיקה, הנה אחת שקצת משפרת, עוד אחת מזיקה, עוד מזיקה, אחת שמשפרת. יש לנו הרבה, צברנו הרבה מוטציות, והנה פתאום קרה נס, יש לנו מוטציה שעושה הבדל מאוד משמעותי. מוטציה שפתאום מי שנושא את התכונה הזאת הוא הרבה יותר מוצלח. נגיד הוא יכול לאכול דברים שיצורים אחרים לא יכולים, או יש לו נוצות יותר יפות וכל הנקבות משתגעות עליו, או כל דבר אחר, מוטציה מועילה. אבל יש לנו פה בעיה. אחת הבעיה היא שהמוטציה הנפלאה הזאת היא כלואה בתוך הקרומוזום הזה. היא לא יכולה לצאת, היא תקועה, אם אין לנו רבייה מינית, היא לא יכולה לצאת מפה. היא תקועה. אז יש לנו הצטברות של הרבה מוטציות מזיקות, וגם כאשר יש כבר מוטציה מועילה, היא נשארת כלואה עם כל המוטציות המזיקות. שאלה איך היא יכולה להשתחרר משם, איך היא יכולה לעבור למקום, לקרומוזום אחר, ברקומינציה, בדיוק. בתהליך של רבייה מינית, רקומינציה הוא אחד התהליכים הכי חשובים, ומה שאנחנו קוראים, הנה עכשיו הקרומוזום הזה עובר זיווג עם הומולוג שאין לו מוטציות כל כך מזיקות, והכל עבר לכאן. עכשיו יש לנו את הקרומוזום הזה שיש לו הרבה פחות מוטציות מזיקות, ויש לו את המוטציה המועילה. עכשיו הצאצאים של זה יהיו עוד הרבה יותר מוצלחים, כי לא רק שיש להם, הם אולי קצת צולעים ואולי קצת מתים יותר צעירים, אולי קצת מטילים פחות ביצים, אבל, ואת כל הדברים המזיקים האלה הלכו לאיבוד, הם לא מופיעים פה. כי פה, באמצעות הקומבינציה אפשר היה, הוא עבר קרומוזום יותר מוצלח. אז זה דרך אחת להסתכל על זה, דרך שמאפשרת לנו למעשה לקדם תכונות מצליחות ולא שהן לא יישארו תקועות על רקע מזיק. אז יש לכן רק מעט מאוד יצורים שמתרבים ברבייה א-מינית. הנה זאת דוגמה לקבוצה אחת כזאת שקוראים לה רוטיפרה, והיא עושה את זה כבר למעלה מ-40 מיליון שנה. שזה בקנה מידה אבולוציוני המון, המון המון המון. בני אדם קיימים אולי 200 אלף שנה, ואלה כבר 40, אולי אפילו 80 מיליון שנה, לא התרבו בצורה מינית. אבל היוצא מן הכלל הזה מלמד על כל מיני כללים. ראשית כל הרבה שנים לא האמינו להם. אמרו, לא יכול להיות, הם עושים את זה בצורה נסתרת, הזכרים שלהם קטנים, לא רואים אותם, יש כל מיני תרגילים. אבל מסתבר שכנראה זה לא ככה, כי עכשיו קבעו את הרצף של הגנום שלהם. קבעו את רצף הגנום, וראו שכנראה באמת הוא לא קומפטבילי לרבייה מינית. הוא לא מסוגל לעשות רבייה מינית, לעשות מיוזה. כי ההומולוגים נורא השתנו אחד מהשני. הם עברו כל מיני שינויים ולמעשה הם כבר לא יכולים ליצור מצב של מיוזה. אז הגן הזה, היצורים האלה מצאו כל מיני פטנטים להתגבר. אחד הפטנטים, יש להם גנום נורא גדול. הם קלטו המון גנים מבחוץ, באותו הוריזונטל ג'ין טרנספר.
יש להם מנגנונים שמגינים עליהם מפני נזקי DNA כמו כמעט אף יצור אחר. זאת אומרת, הם אחרי הפצצה אטומית הם ישרדו הכי הרבה זמן. ויש להם המון גנים, יש להם איזה גנום של 50,000 גנים, שזה כמעט כפול מאשר לבני אדם. אז הם פיתחו כל מיני מנגנונים, ואנחנו יכולים לראות שאותו אותו היוצא מן הכלל, למעשה מצביע על, על הכלל, שהוא החיוניות של רביעה מינית. עד עכשיו אמרנו כמה זה חשוב וראינו איך נוצרים תאי מין, אבל הנושא שאני אדבר עליו בחלק האחרון של ההרצאה זה איך אנחנו בכלל קובעים זוויג, איך אנחנו קובעים האם ייוולד בן או תיוולד בת. כן. כן, הם מטילים ביצים שמתרבות, שמתחלקות לבד ויוצרות זה. אין, בעיקרון, יש מצב של מה שמכונה פרטנוגנזה, יש גם לטאות כאלה, יש לטאות שמטילות את הביצים שלהם, והביצים מתחלקות מבלי שהם עברו הפריה. יש מגוון רחב של תופעות כאלה, אבל התופעות האלה בדרך כלל קיימות במקביל לרביעה מינית. הם לא, או שהם מין דרך ללא מוצא מבחינה אבולוציונית, והם פשוט התגברו על הצליחו למצוא פתח מהדרך הזאת ללא מוצא. אוקיי, אז השאלה הבאה שאנחנו רוצים לשאול זה העניין של הקביעת זוויג. וגם כאן יש עושר בלתי רגיל של שיטות, והשיטה המרכזית שאתם מכירים זה השיטה הגנטית באמצעות כרומוזומים, אבל יש גם שיטות סביבתיות, למשל טמפרטורה, או למשל יש דגים שמשנים את המין שלהם מסיבות חברתיות, בהתחלה הם קטנים, ואז כדי להיות זכר מוצלח צריך להיות גדול, אז בהתחלה הם נקבות, אחר כך הם גדלים, הם הופכים להיות זכרים. או יש כל מיני שינויים אחרים שמאפשרים להם להשתנות. אז באמת למרבה הפלא, הקביעת הזוויג היא נושא נורא מגוון. אחד הנושאים היותר מגוונים בעולם החי והצומח. אני אתן לכם דוגמה בטבלה הזאת. אז אם אנחנו מסתכלים על מה זה מנגנון גנטי, אז בואו נסתכל עלינו. אנחנו אצלנו יש את המנגנון שיש לנו כרומוזומי X ו-Y, וכבר דיברנו על זה קצת ונדבר על זה שוב. ויש מנגנונים עם סוגים אחרים של כרומוזומים, אני אזכור את כולם. יש כאלה שזה התנהגותי, למשל דגים, כמו שאמרתי, או שהטמפרטורה. אם הביצים מודגרות מקום חם, אז יהיו זכרים, ואם יהיו מקום קר, יהיו נקבות, ולהפך. אנחנו נדבר על זה בהמשך קצת. אז במערכת הרביעה, בעלי חיים היא מאוד שמורה, אבל כמו שאמרתי, האפשרויות הן מגוונות. ונתחיל, מאחר ואנחנו קרובים אצל עצמנו, נתחיל בבני אדם. בבני אדם למעשה יש מצב שהזכר הוא מה שמכונה הטרוגמטי. כלומר, יש לו שני סוגים של תאי זרע. יש לו תאי זרע עם כרומוזום X וכרומוזום Y. לעומת הנקבה שיש לה רק סוג אחד של תאי מין, שהם רק תאי, שהם במקרה הזה רק כרומוזומי X. הנה, רואים את זה בו בטבלה, הנה זה למשל מצב האדם, הזכר יוצר שני סוגי תאי מין, יש לו כאלה עם כרומוזום X ויש לו כאלה עם כרומוזום Y, והכרומוזום Y הזה מפריש, כנראה מפריש איזשהו חומר, לא מפריש, הוא מקודד לאיזשהו חומר, לאיזשהו חלבון, והחלבון הזה בזכותו ייווצר זכר. לעומת זאת הנקבה אין לה את הכרומוזום Y ואין את החלבון הזה. יש מצב הפוך, מצב שבו, וזה אנחנו נראה אצל ציפורים ואצל זוחלים, הזכר הוא הומוגמטי, יש לו שני כרומוזומי X ושני כרומוזומי Z, לעומת הנקבה שיש לה Z ו-W, ופה ה-W למעשה ממלא בדיוק את התפקיד שה-Y ממלא אצל הזכרים ביצורים שיש להם את זה. אנחנו נכנס לזה מיד קצת יותר לעומק. יש אופציה נוספת, שוב, עם אותם כרומוזומים, ושזה פשוט עניין של כמות. למשל, נקבה
יש לה שני עותקים, אז היא מפרישה, אז היא מבטאת כמות כפולה מאשר הזכר שמבטא רק אחד, וזה יקבע שזה, שזה יהיה נקבה. לעומת זאת פה זה מצב הפוך. כלומר, השאלה אם אנחנו מדברים פה על משהו שהוא ייחודי או על משהו כמותי, ואתם מיד תראו במה מדובר. אז נתחיל עם ה-XY. הנקבות הן XX, הזכרים הם XY, וביונקים, אברי המין מתפתחים לאשכים בתגובה לביטוי של חלבון שקוראים לו Testis Determining Factor, TDF, שמקודד על כרומוזום Y. למעשה כרומוזום Y מקודד חלבון שבזכותו העובר יהפוך לזכר. ללא הפקטור הזה, אברי המין מתפתחים לשחלות. מכאן אתם יכולים להבין מה, מה ברירת מחדל, זכר או נקבה? נקבה, בדיוק. נקבה היא הברירת מחדל, אם לא יהיה זכר, אז תהיה נקבה. ככה זה נראה בצורה, אם אנחנו מסתכלים על זה ברמה העוברית, עד 5-6 שבועות הייצור הוא לא זכר ולא נקבה. מבחינה, הוא יכול להפוך או לזכר או לנקבה, בהתאם למה שלחלבונים שיבטאו בו. כמובן שהוא כבר נושא בתוכו או את הקרומוזום Y, או שלא נושא בתוכו את קרומוזום Y, אבל באופן פוטנציאלי, הוא יכול עדיין, זה יכול להפוך או לזה או לזה. אם יש לו קרומוזום Y, הקרומוזום Y מפריש, גורם לייצור של חלבון מסוים, והחלבון הזה גורם ליצירה של המערכת הזכרית. אין קרומוזום Y, אין את החומר הזה, אנחנו מקבל פר הגדרה את ה... את הנקבה, ומיד נראה איך אפשר לשחק עם זה. עכשיו, למעשה מה שקובע אם משהו יהיה זכר או נקבה, זה גן שבכלל לא יושב על קרומוזום Y, שקוראים לו SOX 9, אתם לא צריכים לזכור את השם, אבל זה מעניין כי הקרומוזום, הגן הזה, הוא מכריז, הוא אחראי ליצירת זכרים, וזה לא משנה, והוא בדרך כלל לא יושב על קרומוזום המין. הוא יושב על קרומוזום אחר, אבל הוא מושפע מדברים שיושבים על קרומוזום המין. למעשה הסוויץ', הסוויץ' יושב במקום, יושב על הקרומוזום המין, ובהרבה יצורים זה כמו לזרוק מטבע. יהיה זכר או יהיה נקבה. למשל, בהרבה יצורים, כמו שכבר אמרתי, הטמפרטורה קובעת. צריך איזשהו מנגנון שיאפשר יצירה של זכרים ויצירה של נקבות. אבל המנגנון הזה בדרך כלל הוא מנגנון שהוא מאוד לא יציב מבחינה אבולוציונית. אתם תכף תראו שקרומוזום Y הוא קרומוזום שעובר דגנרציה גנטית מאוד אבולוציונית מאוד מהירה, ולכן אי אפשר לסמוך עליו, לשים עליו את ההסבר. אז כל המנגנון, כל המכונה שמחליטה, שבונה את הזכר, לא נמצאת על קרומוזום Y. אבל הקרומוזום Y הוא רק, הוא זה שעושה, זורק את המטבע. יהיה זכר או יהיה נקבה? כן, מה הייתה השאלה? אוקיי. יש עכשיו, אבל בלי ה-TDF, כאילו... בלי ה-TDF, יהיה נקבה. כי זה לא יופעל. אלא אם כן, בואו נראה, אם יש לכם רעיון מה, איך אפשר כן... נגיד אין לי קרומוזום Y, או לא משנה את כל אחד מהמנגנונים האלה, בוא נגיד בבן אדם, אין לי קרומוזום Y, האם אני עדיין יכול ליצור זכר? בדיוק, יפה. הנה, בואו תסתכלו פה. זה דוגמה, תכף נראה איזה מוטציות, אבל הנה פה יש לנו את הגונדה, את איבר המין שיש לו פוטנציאל כפול, הוא יכול להפוך או לזכר, או לאשך, או לשחלה. כדי להפוך לזכר, כדי להפוך לאשך, אנחנו צריכים את ההפעלה הזאת, אנחנו צריכים את ה-10Y הזה שיושב על קרומוזום Y, והוא מפעיל את כל המערכת הזאת. אם אין את זה, אז הנקבה תתפתח באופן, בתור ברירת מחדל. אז בואו נראה שיש צורה של מוטנטים, נסתכל על הראשון, נגיד שיש לנו, רגע, האמת שזה, סליחה, רק רגע, אני יכול להיות שמחקתי את זה, אבל אני... רגע... טוב, אין, נראה לי שאין לי את זה פה, אבל אני אפתח מקום אחר. רגע...
שנייה. זה סיפור נחמד. זה פשוט ייצור אחר. פשוט מחקתי את זה בטעות מ... הנה, בוא נסתכל, בוא נראה את זה פה. למשל, יש לנו מצב שיש לנו מבחינה קרומוזומלית, זה אמורה להיות נקבה, שיש לה 46 קרומוזומים ויש לה שני X'ים. זאת אומרת, זה נקבה לכל דבר, אבל הקרומוזום, אבל הגן של ה-SRY, שזה שקובע אם שזה יהיה זכר, רק הגן עצמו עבר לאיזשהו קרומוזום אחר, והנקבה הזאת תהיה זכר. מספיק גן אחד למעשה להפוך את הנקבה לזכר. זה לא מספיק כדי להפוך אותה לזכר פורה, אבל כי צריך, יש על קרומוזום Y עוד כמה דברים חשובים כמו שתראו. או למשל, בואו נראה, תסתכלו בשורה מתחת, עכשיו יש לנו 46 XY, זה אמור להיות זכר, אבל יש לו מוטציה ב-SRY, כלומר הוא לא יכול להפעיל את המסלול, והזכר הזה יהפוך לנקבה. ולמעשה יש אפשרויות למוטציות בכל אחד מהגנים האחרים של המסלול הזה, שיש לנו אותם כרגע. מהמסלול הזה, מוטציות שונות יכולות לקבוע אם זה יהיה זכר או נקבה, ואנחנו נראה את זה גם בהמשך בציפורים. אז אם אתם יכולים לראות, יש פה רשימה של הגנים שמשחקים בזה תפקיד. אז למעשה, אם אנחנו מסתכלים על הקריוטיפ, על הגנים או על הקרומוזומים של ייצור כזה, במקרה הייצור הזה זה אנחנו, יש את האוטוזומים, את הקרומוזומים שלא קשורים לרבייה מינית, ויש לנו, לנקבה יש שני X, לזכר יש X ו-Y, ולכן חצי מהגמטות שהוא ייצר, חצי מתאי המין, יגרמו ליצירה של זכר, וחצי לנקבה, ולמעשה לאמא אין שום אפשרות, יש לה אפשרות, אבל אין לה, מבחינה, ברגע שיש את ההפריה, זה כבר לא לשיקול דעתה של הביצית. יש מצבים שאולי יכול להיות איזה שהם תנאים שבהם לנקבה או לביצית יש איזושהי דרך לבחור, אבל זה מדובר פה בדברים שהם בעיקרון יוצא דופן. אז בואו נראה איך זה נראה בבני אדם, הקריוטיפ. הנה, אנחנו נראה פה, יש לנו כמה סטיות מהנורמה. אתם יכולים לראות, זה קריוטיפ של בן אדם. יש לו שני קרומוזומי X וקרומוזום Y. מה אתם חושבים, שהוא יהיה זכר או נקבה? הוא יהיה זכר, נכון? הוא יהיה זכר. הוא יהיה זכר קצת מסכן, קוראים לזה קליינפלטר. אבל כמו שאתם יכולים לראות, הוא בהחלט זכר. אני חושב שיש לו קצת בעיות, הוא יכול להיות שהוא לא פורה, אולי הוא כן פורה, אבל הוא קצת מפגר, הוא קצת נשי, יש לו קצת סימנים, זה בהחלט סינדרום שרואים, זה לא דבר שלגמרי נסתר, כמו שאני אראה לכם סינדרומים אחרים. עכשיו בואו נראה לכם דוגמה אחרת, מה יש לנו פה? פה יש לנו רק X1 ואין לנו כלום, מה זה יהיה, זכר או נקבה? זאת תהיה נקבה, זאת תהיה נקבה שקוראים לה טורנר סינדרום, שיש לה רק קרומוזום X1 ואין לה קרומוזום X נוסף, יכול להיות לה גם Y ואז היא לא הייתה נקבה, אבל, ובהחלט גם לה יש בעיה, יש לה בעיה ב... אני חושב שהיא לא פוריה ויש לה עוד כל מיני בעיות נוספות, שזה בעיקרון מוזר, זאת אומרת, הן לא פוריות. עכשיו, זה בעיקרון מוזר, בגלל שמבחינה גנטית היא לא שונה מכל אחד מנקבה שיש לה שני X'ים. ההבדל הוא הוא עניין של כמות, של כמות ביטוי ושל דברים נוספים. כן. רואים כל מיני מסרטים או כל מיני תוכניות, כאילו בנות שיש להם גם
האמת שאני לא יודע בדיוק. יש עניין של ביטוי רמות נוספות של הורמונים, שזה יכול לנבוע משינויים ברמה של גנים מסוימים בגוף. אני לא יודע בדיוק אם זה נובע מאברציה קרומוזומלית, לדעתי לא. עכשיו בואו נראה לכם דוגמה נוספת. אם יש לנו פה X ושני Y'ים, מה אתם חושבים שזה יהיה? זכר או נקבה? כן, טוב, ברור שזה זכר. וזכר הזה קוראים לו XYY, והוא למעשה יש לו עותק מיותר של קרומוזום Y, שמכונה טריזומיית XYY, טריזומיה בגלל שזה שלושה קרומוזומים. קוראים לזה גם תסמונת הסופר גבר, למרות שזה לא לגמרי... ניסו פעם לראות האם יש סימנים פנוטיפיים, האם אפשר לדעת האם יש את זה. כנראה שברוב המקרים בכלל לא יודעים, שרוב האנשים שיש להם את זה לא יודעים. אומרים שהממוצע הם קצת יותר גבוהים, אבל לא כל מי שגבוה הוא כזה, יש לו Y נוסף. בשנות ה-60 התפרסמו כל מיני עבודות, שראו שהשכיחות של ה-XYY אצל גברים בכלא יותר גבוהה מהשכיחות שלהם באוכלוסייה, כלומר שאולי הם יותר אלימים, אבל אחר כך הראו שזה למעשה לא נכון. בשנת 1970 הראו שזה לא נכון, וכנראה אין קשר בין הדברים. למעשה זו מוטציה שהיא, אברציה שהיא למעשה, אפילו כמעט לא קוראים לה סינדרום, בגלל שזה לא בולט. עכשיו, יכולים להיות מצבים נוספים, יכול להיות גם מצב שיש נגיד שלושה קרומוזומי X. אצל נשים, מה? איך זה קורה? כשנלמד על אברציות בשבוע הבא, אני אדבר על זה קצת. זה פגם כנראה במהלך המיוזה. נכון, זו שאלה מעניינת, אבל זה קורה. זה כנראה אפילו לא מאוד נדיר, אבל ואנחנו לא יודעים מה היקף התופעה, כי אנחנו בדרך כלל לא בודקים את זה. אבל זו באמת שאלה מעניינת איך זה נוצר. יש גם מצבים שיש אנשים, תראה, זה יכול לנבוע מזה שהמיוזה הגברית לא עברה, תא הזרע מכיל שני קרומוזומי Y. כנראה שזה הדרך היחידה שבה זה יכול להיווצר. אם המיוזה לא הייתה מושלמת, ה-Y לא עבר הפרדה כמו שצריך בשלב המיוזה השני או משהו כזה. עכשיו, יכול להיות גם שלושה או אפילו ארבעה קרומוזומי X, אבל זה בדרך כלל אין לזה השפעה. אבל זה מביא אותנו לשאלה... לא, אם יש נוספים, בעיקרון לא צריך לזה השפעה. עכשיו, בעיקרון, ותכף תראו למה אין לזה השפעה. אחד הדברים המעניינים הוא שלנשים יש שני קרומוזומי X ולגברים יש רק אחד. שלכאורה מדובר במצב שהוא לא מאוזן. ואיזון גנטי, איזון קרומוזומלי הוא נורא נורא חשוב. למשל, עודף של כל קרומוזום אחר, חוץ מקרומוזום Y, יש לו השלכות מאוד קשות ולרוב קטלניות. אם יש לנו, אם נולד תינוק שיש לו שלושה קרומוזומי 1, 2, 3, 4 וכן הלאה, בדרך כלל הוא לא ייוולד, ויש כאלה שנולדים, זה קרומוזום 21, שזה סינדרום דאון, וזה הקרומוזום הכי קטן, וקרומוזום X הוא יותר גדול, כמו שראיתם, בואו נראה, יש פה תמונה של קרומוזום X, אם אתם רואים, קרומוזום X הוא קרומוזום די גדול, הוא לא קרומוזום זניח בכלל. אז יש לנו חוסר איזון, וכיצד אפשר להתגבר על זה, על חוסר האיזון? נכון, יפה. אנחנו צריכים להשתיק את קרומוזום X. וההשתקה מתבצעת באמצעים אפיגנטיים, אנחנו נדבר על האפיגנטיקה בשבוע הבא. ובכל אחד מתאי הגוף שלנו יש השתקה, והשתקה מתבצעת בשלב עוברי, יחסית מוקדם אבל לא מאוד מוקדם, ולמעשה כל אחת מהתלמידות פה שיושבת היא תערובת של בתאים, תערובת של תאים שבחלקן קרומוזום X1 פעיל ובחלקן קרומוזום X אחר פעיל. בדרך כלל אפשר לראות את זה אצל חלק קטן, אם מסתכלים על האגודלים. לחלק יש אגודלים שהם ירשו מהאבא וחלק שהם ירשו מהאימא. אז אני יכול להסתכל אם יש פה מישהו כזה, אז מדי פעם נתקלים בתופעה.
אז יכול להיות שהפנוטיפ של אבא ואמא של האגודל לאותו דבר, או לא בהכרח האגודלים מקרומוזומים שונים. אבל זו דוגמה. אבל יש דוגמאות נוספות, למשל בצבע הפרווה בחתול. נראה לכם את זה פה. כשהחתולים, כשחתול יש לו צבעים כאלה, זה חתולה, זה לא חתול. בגלל שהוא יוצר את המבנה המנומר הזה, כי ה-X, הנה פה ה-X, זה ה-X הפעיל, השחור, ופה ברקמות האלה ה-X הפעיל הוא ה-X עם הכתום. לכן יש אפשרות למגוון יותר רחב. לכן באה באמת השאלה, למה בסינדרום טרנר יש להם איקס אחד, אבל למי אכפת? זאת אומרת, מה זה משנה? הם מקבלים חתול שחור או חתול ג'ינג'י. הסיבה היא שלא כל קרומוזום איקס מושתק. יש אזורים מסוימים קטנים על קרומוזום איקס שבהם יש ביטוי כפול, משני הקרומוזומים. וזה אחת הסיבות שצריך את שני הקרומוזומי איקס בכל זאת. יכול להיות, אני לא יודע אם זה משהו של אחוז ב-X. אז כנראה שזה לא זה. אז כנראה שזה לא הקרומוזום X. זה באמת נקודה מעניינת, אבל ראינו כבר עם העיניים שזה מספר גדול של גנים, זה היה מאוד מסובך שם. בנוסף למנגנון הזה שדיברנו על X ו-Y, יש גם אפשרות של X ביצורים אחרים, לא בבני אדם, מצב שבו יש X ואין כלום, אין Y בכלל. זאת אומרת, כדי להיות נקבה צריך שיהיו שני X'ים, וזכר זה X ו-0. כלומר, מה שאצל בני אדם זה טרנר, אצל חגבים זה זכר. ואז למעשה לא צריך את הקרומוזום, ואז זה רק עניין כמותי. זאת אומרת, ברגע שיש שני X'ים זה נקבה, שניים, שלושה, ארבעה זה נקבה. לעומת זאת, אם יש רק X1 זה זכר, ואפשר ליצור מצבי ביניים, זאת אומרת, יש מצבים שיש את ה-Y, אבל עצם זה שהוא חסר, הוא מספיק, יש כל מיני קומבינציות, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל המצב של, זה מצב של מערכת שהיא XX0, באמת XX נקבה, לא, אני חושב שלחגבים אין Y בכלל, אבל יש אצל, למשל בזבובים, בדרוזופילה, זה לא עניין של אם יש לך Y או לא, אלא זה היחס בין כמה Y וכמה X יש. זאת אומרת, אם יש, אני יודע, שני X על Y זה נקבה, אם יש X ו-Y זה זכר, אם יש שלושה X ושני Y אז זה זכר וכן הלאה. אני בכוונה לא נכנס לזה, אבל שם היחס הוא קובע. אם אתם זוכרים את השקופית שהראיתי לכם קצת מקודם, בואו נלך רגע, שקופית שקובעת האם זה פקטור אחד או האם זה עניין כמותי. זה היה, הנה פה, האם זה עניין כמותי. אז אתם יכולים לראות שאו שזה פקטור ספציפי שאומר זה יהיה זכר, או שזה פשוט הכמות קובעת. אם יש כמות קטנה זה זכר, ואם כמות גדולה זה נקבה. אז זה פשוט שיטות שונות לווסת את זה. אני רוצה, יש עוד כמה דברים שרציתי. עכשיו, בואו נראה מה קורה עם תרנגולות. הרגע זה לא, סליחה. רק שנייה, זה לא זה, כן, רק שנייה, את הזבובים ביטלתי, טוב, אז עכשיו מה קורה בתרנגולות, באמת, רק שנייה. אוקיי, אני אומר את זה פה. כן, רגע.
הנה, טוב, אז בעופות זה די דומה, רק ששם הזכר הוא ZZ והנקבה היא ZW, וזה ממלא תפקיד, למעשה תפקיד דומה למה שקורה אצלנו, אבל הפוך. לא, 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 לא. אני רוצה לסגם, טוב, נדלג על זה. עכשיו, אם אתם זוכרים פה, אז את כל את המסלול, כמובן שאתם לא זוכרים, אבל אם אנחנו נבטל פה את הגן הזה, אז אנחנו מקבל מצב, או גנים פה, או פה, אז אנחנו יכולים לשלוט על זה. אז למשל במצב הזה, אז ZZ אמרנו שהוא זכר, ו-W בלי Z זה נקבה. אבל אם יהיה לנו Z עם מוטציה באחד הגנים שקובעים שזאת תהיה נקבה, אז אנחנו נקבל מצב, סליחה, שקובעים שזה זכר, אנחנו נקבל מצב של נקבה. שוב, גן בודד יכול להחליט האם זה ילך לכיוון אחד או לכיוון אחר. וזה מביא אותנו לנקודה הבאה, שקביעת זוויג יכולה אפילו לא להיות תלויה בקרומוזום, יכולה להיות לגמרי סביבתית. למשל, תנינים, צבים, לטאות, הטמפרטורה שבה הנקבה קוברת הביצים, שם בדרך כלל הנקבה קוברת הביצים, הולכת הביתה, והיא יכולה לקבור אותה במקום חם או במקום קר, והיא בדרך כלל יודעת איפה לעשות את זה, כדי לקבל יחס סביר בין זכרים לנקבות. למשל, יש מינים שבהם אם הזכר, אם הטמפרטורה יותר נמוכה, יבקעו בעיקר נקבות, בטמפרטורה יותר גבוהה זכרים, יש מצב שזה הפוך, יש מצב שזה קומבינציה, קר מאוד נקבות, חם מאוד נקבות, באמצע זכרים. למעשה, כל התרגילים האלה נועדו ליצור מצב שבו יש זהות, נוצר שיווי משקל של בערך 50% בין זכרים לנקבות. אני אדלג על הדברים האלה, אני גם אדלג על קרומוזום Y, אולי אני אדבר עליו שבוע הבא. אני אדלג על, טוב, שני הזוויגים, אבל באופן כללי יש יחס פחות או יותר של יחס של אחד לאחד, ויש לזה סיבות אבולוציוניות, למה יש יחס של זכרים אחד לאחד מול נקבות, והסיבה היא שנניח שיש לנו יחס שונה, זכר אחד לעשר נקבות. אז לכל זכר יש סיכוי רב יותר להוריש את הגנים שלו והוא יוריש אותם ליותר צאצאים, נכון? כי על כל זכר, יש 10 נקבות. ואז להורים שיש להם נטייה גנטית להביא יותר זכרים, לעולם יהיה יתרון כי יהיו להם יותר נכדים, נכון? כדאי לעשות יותר זכרים. ולכן, אם לאט לאט יהיו יותר ויותר זכרים, ולכן, כל שהיחס באוכלוסייה יתקרב לאחד, היתרון יקטן, כי ברגע שזה יהיה כבר אחד לאחד, אז כבר לא יהיה יתרון לעשות זכרים על פני נקבות. ולכן, ואותו טיעון מתאים בדיוק עם נקבות, ולכן שיווי משקל היציב הוא אחד לאחד. זה, לא, זה מצב של שיווי משקל יציב, וזה קורה פחות או יותר ברוב היצורים. יש יצורים שבהם זה שונה. בבני אדם זה קרוב לאחד לאחד, אבל זה תלוי איפה. זה מפה. יש אזורים בעולם שיש יותר גברים, יש כאלה שיש יותר נשים, ויש כמובן שיווי משקל. אני חושב שבישראל יש יותר נשים, אם אני מסתכל פה. כשראיתי את זה על הצג שלי לא ראיתי, אבל פה זה מוגדל. אני רואה שבישראל יש יותר נשים מגברים. אתם יודעים למה יש יותר גברים מנשים בהודו ובסין וכן הלאה? כי הורגים, כן, כי נשים הן לא פחות רצויות שם, והן זה, דרך אגב, זה יצר שם מצב של שיווי משקל מטורף, זאת אומרת, יש מקומות שיש על כל גבר, על כל נקבה 1.3 גברים, אם לאורך זמן יהיו לזה נזקים מאוד מאוד חמורים, אבל למה זה ככה בהודו וסין? כי הם הורגים את הבנות לפני שהן נולדות. או הם הורגים אותן כשהן נולדות. כי הם רוצים, כי זה שונה קצת. בסין מותר להם רק ילד אחד. אז הם מעדיפים שזה יהיה גבר, כי הגבר יפרנס אותם כשהם יהיו זקנים. ובהודו, אם הם צריכים להשיא את הבת, זה עולה להם הרבה כסף. אז יש יתרון, שוב, יש יתרון לגברים. והיום עם שיטות שאפשר לבדוק באולטרס,
סאונד, אז אנשים עושים הרבה מאוד הפלות של בנות. אני חושב שגם בארץ יש חוק שאם יש לך כך וכך בנים, מותר לך לעשות הפלה או בנות, אבל בארץ זה הרבה פחות נהוג כמובן, אבל אז... זה משהו שהוא תרבותי, אבל לעומת זה במקומות אחרים יש יותר נשים. למה בערב הסעודית יש יותר? אני לא אין לי מושג. זהו, לא כיסיתי את כל הנושאים, אבל יש, זה פשוט עולם ומלואו. למשל, זה נושא שלא דיברנו עליו, העניין של מונוגמיה בטבע. מסתבר שמונוגמיה בטבע זה תופעה סופר נדירה. אז יש דברים שאני אדבר עליהם עוד קצת שבוע הבא, שקשורים לזה, ויש דברים שצריכו ללמוד במקומות אחרים. אז נתראה שבוע הבא.